למסור שאלה בוקטורים מתוך שאלון 582 קיץ 2012 מועד ב' שאלה 2. הקישור לשאלה נמצא פה למטה. בואו נתחיל. תקראו את זה בסדר? נתונה פירמידה ישרה, ויש הדגשה למילה ישרה, S-A-B-C. נסמן S-C-W, את הוקטור הזה, W, S-B-V ו-S-A-B-U. M היא נקודה במישור ABC, הנקודה M נמצאת במישור ABC, כך, רגע, כך ש-SM, אתם רואים את ה-SM, הוא שווה לשליש U ועוד שליש V ועוד שליש W, זה ככה כתוב. נתון גם, אתם רואים המכפלה הסקלרית הזו, UV שווה VW שווה ל-UW, נראה כבר מה אנחנו נעשה עם זה בהמשך. המכפלה הזו שווה. הוכח כי הוקטור SM מונח למישור ABC. להוכיח ש-SM מונח למישור ABC. אז קודם כל פירמידה ישרה. מה זה פירמידה ישרה? פירמידה ישרה, המקצועות הצדדיים שלה שווים, האורכים שלהם. SC שווה ל-SB שווה ל-SA. ומה זה אורך של המקצוע? זה בעצם האורך של הוקטור. במילים אחרות אמרו לנו, הוקטורים, האורכים שלהם שווים. הנה, זה האורך של וקטור, וזה האורך של וקטור. הוקטורים שווים משום שהמקצועות הצדדיים שווים. כמו כן, בפירמידה ישרה, זה פחות חשוב רלוונטי לשאלה עכשיו, בפירמידה ישרה, הגובה של הפירמידה, כן, זה יורד מ-S ומונח למישור, הגובה של הפירמידה תמיד נופל למרכז מעגל שחוסם את הבסיס. בסדר? למרכז מעגל שחוסם את הבסיס. אם זה משולש, אז זה נופל למעגל, למרכז מעגל שחוסם את משולש ה-ABC. לא רלוונטי לשאלה פה, לא ניכנס. אז זה פירמידה ישירה, זה מה שיש לנו. כן, צריך להוכיח ש-SM מונח למישור. איך מוכיחים שווקטור מונח למישור? פשוט מוכיחים שהוא מונח לשני וקטורים על המישור. תכף אני אומר משהו בסוגריים. שוב, כדי להוכיח שווקטור מונח למישור, בודקים שהוא מונח לווקטור אחד על המישור ווקטור שני על המישור. בסוגריים אני אומר, זה כתוב בספרים ככה, שאינם תלויים ליניארית זה בזה, ולכן לפעמים תלמידים זה מבלבל אותם. כלומר, כשווקטורים תלויים ליניארית זה בזה, אז זה יכול להיות אותו וקטור או וקטור מקביל לו. בסדר? אנחנו צריכים הוקטור שלנו SM יהיה מונח לשני וקטורים שונים על המישור, ולכן אנחנו עושים את הסייג שאינם תלויים ליניארית זה בזה, שאינם תלויים ליניארית זה בזה כמובן. אז בעצם AC זה וקטור על המישור, AB זה וקטור על המישור, BC זה וקטור על המישור, זה לא אותו וקטור, נכון? מסכימים? אז בואו נבטא את AC, נבטא את AB ועוד כלל, בסדר? תרשמו לכם את הכלל שאמרתי, שצופים בזה. להוכיח שווקטור מונח למישור, צריך להוכיח שהוא מונח לשני וקטורים על המישור. ובסוגריים מה שצריך, לא חובה. אם וקטור מונח לווקטור אחר, מונחים, יוצרים 90 מעלות, המכפלה שלהם שווה 0. אז אם אני אבטא את הווקטור AC, למשל, סתם בא לי את AC, ואת הווקטור AB, ואת הווקטור SM, ואני אעשה מכפלה ביניהם, אני צריך לקבל 0. בואו נתחיל. בואו נבטא את AC. וקטור AC, נלך ככה, זה מינוס U פלוס W, אז אני ארשום, פלוס W מינוס U. בואו נבטא את הוקטור AB, מי שרוצה יכול לעשות את הוקטור BC, אין שום בעיה, בסדר? כל וקטור שנמצא על המישור. AB אז אמרנו, AB זה מינוס U פלוס V, מינוס U פלוס V. אז V מינוס U, כן? איך מבטאים וקטור? פשוט בוחרים מסלול והולכים לפי זה. פה הלכנו נגד הוקטור, אז אמרנו מינוס U, עם הוקטור, עם הכיוון של הוקטור, אז זה V. טוב, אז יש לנו את AC ואת AB. מה קורה עם הוקטור SM, שאנחנו צריכים להוכיח שהוא מונח למישור? הנה הוא. הוא נתון לנו שליש U ועוד שליש V ועוד שליש W. אני אוציא שליש גורם שותף, אז בעצם SM זה שווה שליש U פלוס V פלוס W. אז בואו נראה מה המכפלה של SM ו-AC. אני מכפיל את SM ו-AC, אני אמור לקבל 0. אם אני מקבל 0, זה מראה שהם מונחים. אז SM כפול AC, SM כפול
AC שווה, אני אעשה קודם את AC, זה לא משנה, W מינוס V, לא, בעצם אני אעשה קודם את SM, כדי בשביל השליש הזה, רק בגלל הסדר, לא בגלל שום דבר אחר. U, V ו-W, כפול W ו-U. תוך כדי אנחנו נמד הרבה דברים. שליש, נשים את זה בצד, ונראה מה קורה. U כפול W, מינוס U כפול U, זה, אני ארשום את זה, אני ארשום את זה ככה, בינתיים מינוס U כפול U. V כפול W, V כפול מינוס U, זה מינוס U V. אחר כך W כפול W, אני ארשום את זה עדיין, W כפול W, ו-W מינוס U. W מינוס U, כפול מינוס U, אז זה מינוס. עוד פעם. W כפול מינוס U זה מינוס W U. זה אנחנו יודעים שזה צריך להיות 0. בואו נראה, בואו נראה מה יש לנו. יש לנו, להסתכל טוב, יש לנו, הנה, U ו-W, יש לנו פה וגם מינוס U W. אז זה וזה מבטלים אחד את השני. זה אותו דבר. הלאה. V W אין לנו, ו-U V. כן, בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו U כפול V. ויש לנו V כפול W. זוכרים? V כפול W ו-U כפול V שווים. הנה הם. אז אם 1 פלוס 1 מינוס, אז הם גם מבטלים זה את זה. בואו נראה בינתיים מה קיבלנו, שליש. עכשיו אני אדבר על זה. מה זה וקטור U כפול U? מה זה וקטור כפול עצמו? זה בעצם האורך של הוקטור בריבוע. האורך של הוקטור בריבוע. זה האורך של הוקטור, U כפול U. בריבוע, ושמתי פה מינוס. בסדר? תזכרו, זה מספר. מה זה W כפול W? זה האורך של הוקטור W בריבוע. זוכרים מה זה? האורכים של הוקטורים שווים. אז כמובן שהאורכים שלהם בריבוע גם שווים, ולכן זה מבטל את זה כאחד מינוס ואחד פלוס. אז זה 0 כפול שליש זה 0. אז SM כפול AC שווה 0, זאת אומרת ש-SM מונח ל-AC. יופי, זה 1, זה כבר טוב. מונח ל-AC. אנחנו צריכים להראות שהוא מונח גם ל-AB, ואז מבחינתנו הוא מונח למישור. אז נעשה את אותו דבר. SM כפול AB, אני אתחיל ישר, זה שליש. U פלוס V פלוס W כפול V מינוס W. בווקטורים יש הרבה דברים של טכניקה וצריך סבלנות. בואו נראה. עוד פעם, כפלתי את הווקטור הזה כפול זה. בואו נראה מה יוצא לנו. גם פה שליש, תמתין רגע. U כפול V. U כפול מינוס U זה מינוס U בריבוע, וכבר קודם זה מינוס U כפול U נרשום. ותכף, ודיברנו על זה, אבל תכף נתייחס לזה שוב. V כפול V זה V כפול V. V כפול U מינוס U V. W כפול V מינוס W כפול U. מינוס. זה W כפול U. פה מינוס. בואו נראה. סגור סוגריים. יש לנו פה, בואו נדבר על הוקטורים האלה. V, V. מה זה? וקטור כפול עצמו. זה האורך של הוקטור בריבוע. אורך של הוקטור בריבוע זה זה. אורך של הוקטור בריבוע. והיה לנו עוד אחד כזה, איפה הוא? U כפול U. זה אורך של הוקטור בריבוע. אורך של הוקטור בריבוע. האורכים של הוקטורים שווים, אז הריבועים שלהם שווים, כי זה מספרים לכל דבר. 1 פלוס 1 מינוס, ולכן הם נופלים. UV ומינוס UV, אז זה ברור שזה נופל. פה יש לנו WV ו-WU. WV ו-WU, שימו לב, זה שווים. הנה, איפה זה? WV שווה ל-WU. זה וזה שווים, כפי מה שאמרו לנו, המכפלה הסקלרית הזו שווה, ולכן הם מבטלים זה את זה. הכל התבטל, זה 0, שליש כפול 0 זה 0. אז הוקטור SM מונח ל-AC? כן. מונח ל-AB? כן. אם וקטור מונח לשני וקטורים על המישור, עוד שנייה, אז הוא מונח למישור. אנחנו עוברים לסעיף ב'. אנחנו בסעיף ב', סעיף ב' כבר עובר לווקטור האלגברי. נתון גם W
זה v זה שורש 3 2 3 חלקי 2 מינוס שורש 3 חלקי 2 מינוס 2 u זה מינוס 3 חלקי 2 מינוס שורש 3 חלקי 2 מינוס 2 יש את הקישור של מה אתה תספור בזה w זה 0 שורש 3 מינוס 2 ונקודה c היא 0 שורש 3 0 מצא את משוואת המישור ABC מצא את משוואת המישור ABC אז כדי למצוא משוואת מישור ככה נראית משוואת מישור a כפול x ועוד b כפול y ועוד c כפול z ועוד d שווה 0 כאשר ABC מאוד חשוב כאשר ABC מייצרים לנו את הוקטור שמאונח למישור ABC מייצרים לנו את הוקטור שמאונח למישור זאת אומרת אם אני אמצא וקטור שמאונח למישור הזה מיד מצאתי את ABC אם אני אמצא את הוקטור שמאונח למישור מצאתי מיד את ABC מה שחסר לי זה רק למצוא את נקודה D את D את הערך של D רגע יש לי וקטור שמאונח למישור הלא לפני רגע ביקשו מאיתנו להוכיח ש-SM מאונח למישור ABC אז SM הוא מאונח למישור ABC ו-SM נתון לי אבל בוא נבטא אותו בצורה אלגברית SM זה בעצם כמו שעשינו קודם זה שליש אני יוציא שליש החוצה זה U ועוד V ועוד W נמשיך שליש כפול U כמה זה U? זה זה מינוס, אני צריך קצת מקום לדעתי טוב בוא נראה איך אני עושה את זה אתם יודעים מה? אולי אני אחבר את זה את U, V ו-W זה וזה וזה ואני אעשה כפול שליש אז SM שווה, אני אעשה ככה איך מחברים וקטורים? זה ועוד זה ועוד זה מאוד פשוט מחברים את ה-X'ים ה-X הזה ועוד ה-X הזה ועוד ה-X הזה 3 חלקי 2 מינוס 3 חלקי 2 זה 0 ועוד 0 0 מינוס שורש 3 חלקי 2 ומינוס שורש 3 חלקי 2 ביחד זה תעשו במחשבון ביחד זה מינוס שורש 3 זה וזה יכולים לעשות במחשבון מינוס שורש 3 ועוד שורש 3 זה 0 מינוס 2 מינוס 2 מינוס 2 זה מינוס 6 עכשיו נכפול בשליש, אז זה שווה ל-0, 0 ומינוס 2. עכשיו שימו לב, זה וקטור באמת שמאונח, זה הוקטור SM שמאונח למישור ABC. ה-A שלו זה 0, ה-B שלו זה 0 וה-C שלו זה מינוס 2. אז אני כבר יכול להציב את זה פה ולמצוא כבר את החלק הזה של משוואת המישור. אבל בואו נקשיב טוב. הלא, SM הוא וקטור על המישור, נכון? אני יכול לקחת וקטור אחר שמקביל אליו, או נמצא עליו. וקטור אחר שמקביל לו. למה אני יכול לקחת וקטור אחר שמקביל לו? כי מה שמעניין אותי, למצוא וקטור שמקביל למישור, שמונח למישור. אז אם אני אמצא וקטור שמקביל למישור SM, אז הוא אותו וקטור גם מונח למישור ABC. למה אני עושה את כל ההקדמה הזו? משום שאני רוצה לומר לכם שאני רוצה לשנות את הוקטור הזה, לעשות איתו משחק של תלות ליניארית. זאת אומרת, למשל, אני רוצה, בא לי לכפול אותו במינוס חצי, או בא לי לחלק אותו במינוס שתיים. אני אעשה את זה כפול מינוס חצי. האם מותר לי? כפלתי את הוקטור הזה במינוס חצי. האם מותר לי? כן, עדיין אני מקבל וקטור, נכון? וקטורים שתלויים ליניארית. זה, אתם רואים זה את הוקטור הזה? הכפלתי אותו במינוס חצי. הם עדיין תלויים ליניארית, זאת אומרת שהוקטור הזה מקביל לוקטור הזה, ואם הוא מקביל אליו, או נמצא עליו, אז הוא עדיין מאונח למישור ABC. ומה שחשוב לי זה למצוא וקטור שמאונח למישור ABC. מה נקבל? שליש כפול 0, 0. חצי כפול 0, 0. מינוס חצי כפול מינוס 2, עוד פעם, מינוס חצי כפול 0, 0, מינוס חצי כפול 0, 0, מינוס חצי כפול 2 זה 1. בשביל מה עשיתי את כל ההרצאה הזו? להסביר לכם מה המניפולציה שעשיתי פה, באיזה זכות בכלל אני כופל במינוס חצי. אני לא חייב לעשות את זה, אני לא חייב לעשות את זה. אבל למה אני עשיתי את זה? כי קיבלתי עכשיו וקטור יותר נחמד.
ה-A זה 0, ה-B זה 0, ו-C זה 1. זה הכל. יכולתי להשאיר את זה. יכולתי להשאיר את זה. אז אם ברגע שיש לי את A, B ו-C, אז אני כבר יודע שהמישור שלנו זה 0 כפול X. סליחה, 0 כפול X, נכון? ו-B זה 0 כפול Y, ו-C זה 1. אתם רואים למה זה נחמד? במקום שיהיה כתוב פה מינוס 2, שזה לא היה משנה, לא משנה כלום. ועוד D. אז בואו נראה, זה 0, 0, זה הלך. נשאר לנו Z ועוד D. איך מוצאים את D? תמיד, בצורה כזו או אחרת, ייתנו לנו עוד נקודה שנמצאת על המישור, ואנחנו נציב אותה. זה 0 ב-X, 0, שורש 3 ב-Y, אלה כבר עפו, ו-0 ב-Z. 0, זו המשמעות של נקודה C. C נמצאת על המישור, תציב. ה-X שלה לא חשוב, כי ה-A 0. ה-Y שלה לא חשוב, בגלל שה-B 0 ונזרק. Z 0, ועוד D שווה 0. D שווה 0. אז בעצם, המשוואה של המישור, כמה זה נראה מוזר, זה Z שווה 0. שני דברים שאני רוצה שתבינו מכל ההליך הזה, למה אני עשיתי את הדבר הזה? סתם כי בא לי לשחק עם זה, אבל מותר לי. למה? כדי לקבל מצגת יפה יותר. דרך אגב, אם לא הייתי משנה, אז ה-D גם היה 0, הייתי מקבל שהמישור הוא מינוס 2 Z שווה 0, מותר לחלק במינוס 2 Z שווה 0. זה לא משנה, בסדר? הרבה פעמים אנחנו עושים את זה בשביל לקבל משהו יותר נחמד. מה זה Z שווה 0? מה זה המישור Z שווה 0? זה בעצם, הלו זה בנוי מ-X, Y ו-Z. אז זה אומר שה-Z 0, זאת אומרת זה המישור בנוי על X, Y. יש לנו X, יש לנו Y, רק אין את Z, אז Z הוא 0. ולכן המישור זה מישור בעצם X, Y. זה מישור X, Y. אז מצאנו את משוואת המישור. דרך קודקוד C, דרך קודקוד C העבירו מישור פאי. דרך קודקוד C העבירו מישור פאי, ממש ממש לא צריך לסרטט את המישור הזה, חברים. לא לנסות לסרטט מישורים. דרך קודקוד C העבירו מישור פאי המקביל למקצוע AB, שמקביל ל-AB. ויוצר זווית של 30 מעלות עם המישור ABC. ויוצר זווית של 30 מעלות עם המישור ABC. מצא את משוואת המישור פאי, מצא את שתי האפשרויות. אז קודם כל יש לנו מישור, זה עוד פעם, איזשהו X. AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0. אנחנו צריכים למצוא את המשוואה של המישור הזה. אמרו לנו שהמישור הזה עובר בנקודה C. זה נחמד שהוא עובר בנקודה C, אני יודע למה. זוכרים שאמרתי קודם, תמיד ייתנו לנו נקודה כדי שנמצא את D. אז זה כנראה נשמור אותה לסוף. אנחנו נצטרך למצוא את A, B ו-C, ואחרי שיהיה לנו את זה, נציב את נקודה C. פה ונמצא את D, כמו שעשינו קודם. אז עוד פעם, A, B, C זה הוקטור שמאונח למישור, הנורמל. הוקטור שמאונח למישור, קוראים לו נורמל. אם נמצא אותו, אז מצאנו את המשוואה של המישור. אז דרך קודקוד C העבירו מישור פאי המקביל למקצוע AB. אוקיי, הוא מקביל למקצוע AB ויוצר זווית של 30 מעלות עם המישור ABC. המישור מקביל ל-AB, ואתם זוכרים מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים וקטור ABC, ABC שמונח למישור שעובר דרך נקודה C. אנחנו מחפשים נורמל שמונח, וקטור שמונח למישור הזה, מישור פאי שעובר דרך נקודה C, את ה-ABC. רגע, אם הנורמל מונח למישור, מונח למישור, אז הוא מונח גם לוקטור שמקביל למישור. לא צריך להפעיל את הדמיון. אם יש נורמל שמונח למישור כלשהו, כן? אז הוא מונח גם לוקטור שמקביל למישור. הוא מונח לוקטור שמקביל למישור. במילים אחרות, הנורמל, ה-ABC שאנחנו מחפשים, הנורמל של המישור, הוקטור שמונח למישור, מונח גם ל-AB. ומה אנחנו יודעים? כי AB מקביל למישור. מה אנחנו יודעים על שני וקטורים מונחים שהמכפלה שלהם 0? אז בואו נבטא את הוקטור AB. AB זה בעצם, רשמנו את זה קודם, זוכרים? AB זה
מינוס U פלוס V. מינוס U פלוס V, או V מינוס U. זוכרים איך עושים את זה? איך מחברים בין שני וקטורים, או מחסרים בין שני וקטורים? פשוט עם ה-X'ים. יש פה מינוס, כן? עוד פעם לרק בדק, כן, זה מינוס U פלוס V. קרשו פה V פחות U. 3 חלקי 2, מינוס 3 חלקי 2. כמה זה? 3. מינוס שורש 3 חלקי 2, מינוס מינוס שורש 3 חלקי 2, זה יוצא פלוס. 1 מינוס 1 פלוס נפל. מינוס 2 מינוס מינוס 2 זה 0. זה הוקטור AB. הוקטור AB מעונך לוקטור ABC שאנחנו מחפשים. אז המכפלה שלהם שווה 0, כי וקטורים מונחים, המכפלה היא 0. איך כופלים את זה? מאוד פשוט. 3 כפול A, 3A. 0 כפול B, 0. 0 כפול C, 0. שווה 0. נחלק ב-3, A שווה 0. אז הוקטור שלנו זה כבר פה 0, וזה כבר הלך. אוקיי, אמרו גם שהזווית בין המישור ההוא, פאי, לבין מישור ABC היא 30 מעלות. 30 מעלות. כל פעם שאתם שומעים זווית בין שני מישורים, תפכו לכם את הכללים האלה, זה לכללים שיהפכו לכם את החיים לפשוטים. זווית בין שני מישורים, תמיד תזכרו, לא משנה איך המישור הזה נראה, זה מישור אחד, זה מישור שני. תיקחו את הנורמל של מישור א', תביא נורמל של המישור ב', זו הזווית שבין שני המישורים. עוד פעם, נותנים לכם זווית שבין שני מישורים, זה לא דברים שרואים אותם חזותית. כשנותנים לכם זווית בין שני מישורים, תזכרו, זו הזווית שבעצם נמצאת בין הנורמל, וקטור הנורמל של מישור א', לבין וקטור הנורמל של מישור ב'. מי זה וקטור הנורמל של מישור ב'? זה זה, FSBC. מי זה הנורמל של מישור א'? מי זה מישור א'? ABC. זה הנורמל של המישור פאי, והנורמל של מישור ABC, זוכרים מה זה היה? זה היה SM, וקודם מצאנו אותו. SM זה היה 0, 0, 1, נכון? זוכרים? עשינו, החלפנו אותו ל-1 מהמינוס 2. עוד פעם, זה וקטור SM, וזה וקטור של הנורמל של מישור פאי. וקטור של נורמל, וקטור הנורמל של מישור פאי, וזה וקטור הנורמל של מישור ABC. הזווית 30 היא הזווית בין שני הוקטורים האלה. ואיך הולכת הנוסחה? קוסינוס אלפא, זה נוסחה לזווית בין שני וקטורים. שווה לערך מוחלט, וקטור אחד כפול וקטור שני, חלקי האורך של הוקטור הזה כפול האורך של הוקטור הזה. אז קוסינוס 30 שווה וקטור הזה כפול וקטור הזה. בואו נעשה את זה כבר. 0 כפול 0, 0, b כפול 0, 0, c כפול 1, c. ערך מוחלט של c. חלקי. זה הנוסחה, כן? זה לא קשור ל-UV שלנו. זה הנוסחה. האורך של וקטור א', האורך של זה. מה האורך של זה? איך מוצאים וקטור? זה וקטור כפול עצמו, שורש. שורש של הוקטור כפול עצמו. שורש של הוקטור כפול עצמו. מה זה הוקטור כפול עצמו? זה, אני ארשום את זה אם כבר. 0, b, c. 0 כפול 0, ועוד b כפול b, ועוד c כפול c, c בריבוע. זה יוצא b בריבוע, c בריבוע, שורש. זה האורך של הוקטור הזה. אז שורש b בריבוע ועוד c בריבוע. כפול האורך של הוקטור הזה. גם פה, את הוקטור כפול עצמו, אני ארשום, שורש. וקטור כפול עצמו, זה כפול זה, 0, ועוד זה כפול זה, 0, ועוד 1 כפול 1, 1. שורש של 1 זה 1, אין צורך לרשום. קוסינוס 30 זה שורש 3 חלקי 2. אני כופל את זה בזה.
שקיבלתי שווה לערך מוחלט של C. אנחנו גם ככה הולכים לעלות בריבוע, זה כבר לא חשוב לנו. זה בריבוע, זה יהיה 3 חלקי 4 כפול B בריבוע, C בריבוע, ועוד C בריבוע. בסדר? זה בעצם, העלינו את השורש בריבוע, זה התבטל. עוד פעם, זה עלה בריבוע, זה 3 חלקי 4, זה עלה בריבוע, התבטל השורש, שווה ל-C בריבוע. נפתח פה, נכפול כפול 4 נניח, זה יוצא 3B בריבוע פלוס C בריבוע, שווה 4C בריבוע. 3B בריבוע, ועוד 3C בריבוע, שווה 4C בריבוע. 3C בריבוע נעביר לצד שני, קיבלנו ש-C בריבוע שווה ל-3B בריבוע. אני הוציא שורש, C שווה פלוס מינוס שורש 3B. בסך הכל הוצאתי שורש מפה. שורש של B בריבוע זה B, שורש של 3, וצריך להיות פלוס מינוס. עכשיו תראו, בשלב הזה תמיד אנחנו אומרים לכם, תבחרו איזה ערך של B שבא לכם, ומן הסתם נבחר אחד כי זה נחמד. מה נבחר חצי, מה נבחר רבע? תבחרו איזה ערך של B שבא לכם. אז אני אעשה את זה ככה, ואחר כך אני אסביר. אז בואו נראה, אני אבחר B שווה 1. אתם זוכרים מה אנחנו מחפשים? אז הוקטור שלנו זה 0, 1. אז מה יהיה C? C זה שווה ל... שורש 3, כי B שווה 1, אז זה כפול 1, ו-C שווה מינוס שורש 3, וזה בסדר מבחינתנו, כי אמרו לנו, מצא את שתי האפשרויות. אז הוקטור זה 0, 1, שורש 3, ו-0, 1, מינוס שורש 3. ואנחנו עכשיו צריכים למצוא את D, אבל זוכרים מה עושים כדי למצוא את D? אנחנו משתמשים בנקודה C. מציבים אותה. אז בואו נראה, פעם אחת המשוואה שלנו זה 0 כפול y, לא מעניין, ועוד c כפול z, כן? 1 כפול z, לא, סליחה, זה ה-x אין לנו, 0, b זה 1, אז y, מינוס שורש 3, z ועוד d, שווה 0. והמשוואה השנייה, אותו דבר, b זה 1, אז y, c, הפעם זה שורש 3, ועוד d שווה 0. אני רושם פה, אני צריך לחזור לזה אחר כך. תציב את נקודה c בכל מקרה, ואז נמצא את d ונגמר הסיפור. נציב את נקודה c, x זה 0. זה לא מעניין אותנו, לא נמצא פה. y זה שורש 3, מינוס שורש 3 כפול z כפול 0, שווה d. אז d שווה מינוס שורש 3. אז נרשום אותו. מינוס שורש 3, זו משוואה אחת. כנ"ל פה, מציבים את נקודה c. ה-x זה 0, x לא קיים פה. ה-y זה שורש 3, ועוד שורש 3 כפול 0. ועוד d שווה 0, d שווה מינוס שורש 3, אז גם פה זה באמת גם מינוס שורש 3, ואלה שתי משוואות של המישור פאי שעובר דרך נקודה c. בסדר, באמת זה שאלה, חברים, שמסכמת, כאילו אם אתם מסתכלים על כל הדברים שבחנו בו, פה, יש פה המון דברים שבעצם מסכמים את כל החומר בווקטורים, אפשר לומר, הרבה, חלק לא קטן מהווקטורים. כן, זוכרים את הקטע שאמרתי, בואו נבחר D שווה, לא D, זה היה B. בואו נבחר B שווה 1, אז, כי זה נוח. למה אנחנו עושים את זה? בואו נסתכל שלא הייתי בוחר B, אלא שהייתי הולך למשוואה ומציב את זה. מציב את זה. אז בעצם המישור שלנו זה BY, CZ ועוד D. אז בואו נראה. B, הייתי רושם BY. נכון? ועוד, במקום C, הייתי רושם את המקרה הראשון, שורש 3B. אז זאת המקרה השני, ההיגיון יהיה אותו דבר. עוד פעם, BY ועוד CZ, במקום C אני רושם שורש 3BZ ועוד D. אז
תסתכלו מה יקרה, אם אני אציב את הנקודה הזו, עוד פעם, שווה 0. שימו לב, אני מציב את הנקודה הזו, ה-x, 0, זה יוצא, אני מציב y, נכון? שורש 3, b, שורש 3, b, ועוד. שורש 3, b, כפול z, כפול 0, ועוד d, שווה 0. מעביר לצד שני, d שווה מינוס שורש 3, b. נבוא למשוואה, זוכרים מה המשוואה? הנה היא, זו. אני בא מציב פלוס שורש 3 בי זד פלוס די. מה זה די שלנו? מינוס שורש 3 בי. מותר לחלק בבי? מותר. אז מה יקרה? וואי ועוד שורש 3 זד מינוס שורש 3 שווה 0. ולכן במצב הזה, זה מה שאמרנו קודם, שהגענו לזה שסי שווה פלוס מינוס שורש 3 בי, אמרנו, מותר לנו לבחור איזה בי שאנחנו רוצים, כי מה קורה לבי בפועל? מה קרה לו? הוא מצטמצם. אז לצורך עבודה, נוח לנו לבחור בי שווה 1. בסדר? זו הסיבה שאנחנו עושים את זה. זהו, זה הכל חברים, כמו שאתם רואים בסרטונים האלה, לא רק פותר שאלות של הבגרות, אלא גם מלמד דרכם. אז אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.